כן, יש לנו פרשת שבוע, חיי שרה. יש לנו את העניין של שרה אימנו. זכו למצוות, שבת שלום המבורך, שרה תורות. כן, בפרשה שלנו מסופר על שרה אימנו, איך היא נפטרה ואיך אברהם אבינו בא ומספיד אותה וקובר אותה. נשאלת השאלה, השם של הפרשה מראה בדיוק על ההפוך ממנו. זה צריך להיות מות שרה ולא חיי שרה. לא בגלל שהפסוקים אומרים לי בהתחלה ויהיו חיי שרה, אז צריך לקרוא לזה חיי שרה. אז למה באמת אומר לי פה ויהיו חיי שרה, למה קוראים לזה חיי שרה? הרבי מלובביץ' אומר פירוש נפלא, החיים של הצדיק זה חיים רוחניים, זה עיקר החיים שלו. כמו שמביא בתניא באיגרת כף זין כף. ולכן, שרה אימנו, כל הנה לא נשמעת יצחק בן עזיזה, ולא נשמעת בת שבע בת רבקה, בתוך שאר כל מתי עמו ישראל. כן? אז אומר, החיים של הצדיק זה חיים מוכנים. החיים של רבקה, מה זה היה החיים שלה? של שרה. שרה אימנו רצתה, וזה היה לה את מהות העניין של העניין של שיצחק יקבל את הירושה, ולא יקבל את זה ישמעאל, ולא אחרים, ולא בני הפלגשים. וזה מה שהתגשם, וזה מה שקרה בפרשת חיי שרה. גם כן העניין של ארץ ישראל, קום יתהלך בעץ לאורכה ורוחבה כלך את עיניה, מה שהם עולים לארץ ישראל, וארץ ישראל תהיה שייכת להם. קניין הראשון שנעשה של היהדות בארץ ישראל, זה נעשה איך? על ידי אברהם אבינו פה בפרשת חיי שרה, שהוא קונה קבר לרבקה. לכן אומר לי, ויהיו חיי שרה. מה זה אומר? זה אומר, חיים של שרה, זה החיים הרוחניים, זה דווקא בפרשה הזאת. עכשיו אומר לי, בתמיה כבת 20 לחטא, ובת 20 כבת 7 ליופי. נשאלת השאלה, מי יותר יפה? האם ילדה בת 7 או בחורה בת 20? מה אתה אומר לי, בת 20 כבת 7 ליופי? אז יש אומרים באמת שילדה בת 7 יותר יפה מבחורה בת 20. למה? תראה אותה בלי איפור, בלי כלום, כמו שהיא ככה, כמה מהשינה כמו שאומרים. אז ילדה בת 7 יותר יפה. עוד מפרשים, פירוש נפלא יש בזה של הרב מבריסק, הוא אומר, חז"ל אומרים במסכת יבמות בדף ס"ד ששרה אימנו הייתה איילונית. ואיילונית יש לה סימנים מובהקים בגוף שלה שהם סימנים שהיא איילונית, כמו שהגמרא אומרת שהקול שלה הוא קול גברי, וגם כן אין שיפולי מאה כאנשים, כל מיני סימנים בגוף שלה בצורה מוזרה. שרה אימנו, למרות שהייתה איילונית, לא היה בה שום שינוי בגוף לרעה, והיא הייתה יפה. ומאיפה אתה יודע את זה? בגיל 7 מתחיל לדעת סימני איילונית. אז אומר לך, בגיל 20 יש את הסימנים. אז אומר לך, בת 20 כבת 7 ליופי. כמו ילדה בת 7 שאין לה סימני איילונית עדיין, ולא יודעים אם איילונית או לא, ככה גם היא הייתה בת 20 כבת 7, לא ידעו שיש לה סימני איילונית. אומר שני חיי שרה. ויש כאן בתרגום, מאז שנפטרה, ככה מובא במדרש, מאז שנפטרה שרה, התחיל אברהם, אדם הראשון, לדבר ארמית. זה מעניין. כתוב שאחרי חטא הצדת הוא התחיל לדבר ארמית. כי כל העניין לדבר בלשון הקודש זה מעלה גדולה, לא כל אחד זוכה לזה, צריך להיות בעל מדרגה בשביל דבר כזה. מאחרי חטא הצדת הוא התחיל לדבר ארמית, אבל עוד מובן שאחרי ששרה נפטרה הוא התחיל לדבר ארמית. מה הקשר? אלא היה כאן תביעה על אדם הראשון שבין יומו, אחרי שעתיים שלוש הוא נברא, הוא חטא. והנה כתוב אצל שרה, בת 127, שהייתה בת 100 כבת 20 לחטא, לא חטא מעולם. אז זה כתרוג על אברהם, אדם הראשון. מאיפה לומדים את זה? מה שם, איך שחזל לא מביא רש"י מביא לנו? 100 שנה, 20 שנה. למה אמר לי שנה כל אחד ואחד? בשביל לדרוש את זה. אומר אדם הראשון, אני לומד כמו התרגום. התרגום אומר, 127 שנים. הוא לא אומר לך 100 שנה, 20 שנה. אומר, אני לא דורש את הדרשה הזאתי, ובצורה כזאת הכל מסתדר, כן?
עכשיו שני חיי שרה, כולם שנים לטובה. לא ראויה ללדת, אין לה בית רחם בכלל. זה כמו סריס אצל הגבר. סריס אצל גבר, מה זה אומר? אין לו זקן, ויש לו... הוא יותר נשי... יש לו, תקרא לזה הורמונים נשיים, נכון? נכון? אז אותו דבר הפוך. אישה שהיא סעירה... זה הייתה אישה יפה. אז היא הייתה... זה היה הסתירה פה. לא היה לה. זה אנחנו אומרים. הייתה ליופי שלמרות שהיא הייתה אילונית, לא היה לה סימנים של האילונית. היא הייתה בפועל העילונית, לא היה לה בית ולד, לא היה לה רחם. וזהו, בזה התבטא, לא יותר מזה. הרב, שרה, היית צריכה להגיע לגיל של אברהם אבינו, אבל בגלל שהשם ישפוט ביני לבינך... ככה אומר בעל התורים, נכון. אם מסרה דין לשמיים, מי שמסר דין לשמיים, כן, מקבל עונש, כן? אז זאת אומרת, אם הוא לא צודק, אז הוא יקבל את העונש. אני צריך מאוד להתרחק מהמילים האלה, השם יודע מה האמת, וכדומה. תעזוב את השם, אל תכניס אותו למריבות שלך. כן? לא להתעסק עם המשפטים האלה. זה אומר, שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. כן, נשאלת השאלה, 90 שנות עקרות. ולאחר מכן, גם כן, כל מה שקרה להם פרעה, לפני, וגם עם אבי מלך, כן, מה זה? גלי, לא נשמע כרבי משה. יצחק בן שרה, עזיזה. כן. שאלה? סקולי מצוות. לא. כן? אז אם כן, אומר שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. מה זה כולם שווים לטובה? הרי היא סבלה, לקח אותה פרעה, לקח אותה אבי מלך, איך שזה היה לא נעים בכלל. ו-90 שנות עקרות, ואז שהוציאו עליה, שאומרים מאבי מלך איתה ברה שרה, כמו שנראה פרשה הבאה, כל מיני דברים לא נעימים שהיו לה בחיים. אז מה אתה אומר לכולם שווים לטובה? אלא ידעה לקבל את הדברים בשוויון נפש ולדעת אם זה רצון הבורא, מקבלת את זה באהבה גמורה בלי שום בעיה. לא היה לה איזה טרוניה עם הקדוש ברוך הוא, קיבלה את הכל באהבה. כמו שמסופר על הרבי זושה, פעם הגיע למגיד ממזריץ' רבו, בן אדם בעל איסורים גדולים, היה לו צרות. ואז הוא הגיע לרבי זושה ושאל אותו, איך אדם יכול להתמודד עם צרות? איך אפשר להתמודד עם דבר כזה? ואז אמר לו, תלך לרבי זושה, הוא בעל איסורים גדול מאוד. והוא יגיד לך, איך אפשר להתמודד? ואז הוא הלך אליו. אמר לו, שהרב המגיד שלח אותי אליך, שתעזור לו. לדעת איך להתמודד עם צרות. אמר לו, תדע לך שאתה כנראה היית בזוש האחר, כי לי אין שום צרות. לא היו דברים מעולם. הכל טוב לי, אני אדם המאושר בבריאה. כן? זאת אומרת, הוא לא ראה חסרון בכלל. זה מעלה גדולה מאוד של אדם שהוא בכלל לא רואה חסרון בדבר שהוא חסרון. דבר פלא, פלא עצום. כן. לקבל את ה... את הדברים כמות שהם באהבה בלי שום בעיה. אחר כך אומר, ותמות שרה בקריית ארבע, אי חברון בארץ כנען. אז כאן יש לנו העניין הזה של חברון. חברון יש לנו בכמה וכמה פירושים, מה זה קריית ארבע ומה זה חברון. קודם כל ראינו בפרשה הקודמת איפה הם היו, בבאר שבע. וישב אברהם, בהרי העקדה, וישב אברהם לבאר שבע, איך הגיעו לחברון? אז כמה וכמה שיטות יש לנו בדבר הזה. אז בפשטות הוא ככה, שהם באמת גרו בבאר שבע באותו תקופה. אלא מה? היא הלכה לענקים בחברון לשאול מה קורה עם יצחק. אברהם ויצחק התמהמהו מלבוא. אז היא הלכה לענקים לראות מה איתם. ואז הם אומרים לה, כן, הנה עכשיו הוא מעלה אותו לעולה, וכמעט שהוא לא נשחט, ואז פרחה נשמתה. אז היא הלכה לחברון, ושם היא מתה. זה הגמרא אומרת, רגלו היא דברנש, הרגליים של הבן אדם לוקחים אותו למקום שהוא צריך למות, כמו שפעם שלמה המלך ראה את מלאך המוות עצוב. אמרו לו, למה הוא עצוב? אמרו לו שהוא צריך לקחת את שתי העבדים שלו, להרוג אותם היום. לקחת שלמה המלך אותם עם שדים, העלים אותם, לקחת אותם למקום רחוק, בכדור הארץ.
ושם הם מתו, ראה את מלאך המוות צוהל ושמח, אמר לו מה? אומר, הם היו צריכים למות רק שם, לא יודעת איך הם יגיעו לשם, אין מצב. אתה עזרת לי, עשית לי את השליחות. זה רגילוי דבר נש הרעבים בעדי אדם, לא, יש את המקום שצריך. אומר גם פה, שרה אמנו הלכה לחברון ושם היא מתה. קודש אמוני אומר שהשטן הודיע לה שיצחק עכשיו מעלים אותו קורבן. כן? זה הלך השטן עשה את העבודה הזאת. עכשיו, אז יש לנו אבל רש"י. רש"י כותב לנו בפרשת לך לך שלפני העקדה כבר ישב אברהם אבינו 12 שנים בחברון. אז הם גרו בחברון והם לא גרו בבאר שבע. כן? אז אם ככה, למה וישב אברהם בבאר שבע? למה הוא חזר לבאר שבע? אלא הרמב"ן אומר, רצה אברהם אבינו להודות להשם על העניין העקדה, והלך לאיפה? לבאר שבע, ששם הוא נטע אשל בבאר שבע. הוא שם הלך להודות ולסבוך זבחים להשם על ההצלה הגדולה שיצחק אבינו ניצול מהעקדה. ולכן שם שמע את הבשורה ששרה נפטרה. היא באמת, הם גרו בחברון, הוא הלך לבאר שבע, בשביל מה? בשביל להודות להשם. יש לנו בילקוט שמעוני דבר מעניין. ילקוט שמעוני מספר לי שאברהם אבינו ויצחק לא רצו כל כך להעקד. וככה מביא הילקוט שמעוני שאברהם אבינו בשעה שהוא לקח את המאכלת לשחוט את בנו ברגעים האחרונים, אז הרים את העיניים שלו לשמיים. והעיניים שלו היו זולגות דמעות על כל הגוף שלו, על כל קומתו, והיו נופלות על יצחק. ויצחק אבינו היה עקוד אגבי המזבח, עקוד יד ורגל. וראה את אבא שלו איך הוא בוכה ואיך זה קשה לו. ויצחק אבינו גם היה קשה לו, אומר המדרש, היה גועה בבכייה גדולה. יצחק ממש בכה. ואמר, עשה עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. שתיהם הסתכלו לכיוון השמיים, מה הראות האחרונה, חיכו לרגע, כמו שאומרים, שיגידו להם, לא, לא, לא צריך, כמו שקרה בסוף. חידוש גדול, נכון? תמיד ידענו שהעקדה היה, והלכו שניהם יחדיו, והכל טוב ויפה, פתאום רואים לו. וגם אנחנו רואים את זה בתפילה. אנחנו אומרים, בתפילות של הסליחות, עננן, דענה לאברהם אבינו בהר המוריה, עננן. מה אברהם אבינו בהר המוריה התפלל? זה גמרא במסכת תענית דף ט"ו, בתעניות שגשמים אומרים, מי שענה לאברהם אבינו בהר המוריה, הוא יענה לנו. מה ענה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בהר המוריה? אז בפשטות זה הולך גם על ההמשך, אשר יאמר בהר השם יראה. אבל זה הולך גם כן על העניין הזה, ככה מביא גם המהרש"א, שהתפללו שלא תהיה העקדה ויצחק ינצל. אז לכאורה זה ממש סותר. כל העניין של העקדה שהוא הלך בשלמות ותמימות והכל טוב ויפה. פתאום אתה מספר לי, לא בדיוק. השלה הקדוש שואל את השאלה הגדולה הזאת, ומתרץ השלה הקדוש, שאומר, כאן, למה היה את העקדה? אחר הדברים האלה, חז"ל דורשים, מה זה אחר הדברים האלה? שתי הסברים, אחד אחר הדיבורים של השטן, ואחד אחר הדיבורים של ישמעאל, שהוא לא פחות שטן. אומר, ישמעאל היה אומר ליצחק, אני בגיל 13 מלתי, הקרבתי, מה זה, זה חוכמה, זה ממש קשה למול בגיל 13. אתה באיזה גיל מלת? 8 ימים, אף אחד לא שאל אותך, וכמו שאומרים, לא קרבת כלום. אמר לו יצחק, אפילו הקדוש ברוך הוא יגיד לי, אני כל כולי מוכן להיות קורבן. לכן היה אחר הדיבורים האלה, האלוהים ניסה את אברהם. פירוש שני, אחר הדברים של השטן. השטן ראה את כל הסעודות הגדולות שעושה אברהם אבינו. אמר, כל הסעודות הגדולות האלה שעושה אברהם אבינו, וכי הביא לך קורבן אחד? לא הביא קורבן, היה כתרוג. אמר הקדוש ברוך הוא לשטן, אפילו אני אומר לו להביא את הבן שלו לעולה, הוא יביא אותו. אומר, אם זה אחר דיבורים של השטן, אז זה סתם במה סתרה אחרא, בשביל מה להקריב אותו לעולה בגלל כיתרוג של סתרה אחרא. זה לא שווה את המחיר כמו שאומרים. אבל אם זה אחר הדברים של ישמעאל, למה לא? בכיף, כמו ברית, ככה יהיה קורבן עולה להשם. אז אומר, אז היה להם ספק, לאברהם ויצחק עצמם, האם זה בא מחמת זה או מחמת זה. מכוח ספק, כי מצד אחד רצו וסמכו ואמרו אם זה ככה זה טוב, ומצד שני אמרו אם זה בא מחמת השטן והסתרה אחרא,
אז עדיף שלא יהיה, בסדר? אז ככה שהשטן פה עבד מאוד קשה. אז לכן זה מובן, מה שהם הלכו להודות, אומר הרמב"ן, הלכו להודות על עניין העקדה בבאר שבע, שמה? שיצחק אבינו נשאר בחיים ולא נשחט. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בסדר? עוד יש לנו, לפי דברי רבנו ארי, רבנו ארי אומר, בישב אברהם בבאר שבע, השבע הזה זה הולך על משהו אחר לגמרי. אומר יצחק אבינו היה גבורה גדולה מאוד, ורבקה לא פחות. הם היו זוג ששתיהם היו גבורות קשות. איך הם ילדו אחד כרמו יעקב, שהוא תפארת, ממוזג, ירוק, מחסד וגבורה ביחד, איך אפשר? שתי גבורות. יולדו אחד, גם גבורה אחת גדולה, כמו שקרה עם עשיו, איך יוולד יעקב? היה צריך אברהם אבינו לעקוד את יצחק, פירושו, אומר רבנו ארי, למתק את הגבורות של יצחק ולהכניס בו חסדים. היה צריך להכניס בו חסדים, ואז על ידי זה יוולד יעקב אבינו. וזה מה שאומר פה, שזה היה הניסיון של העקדה. אתה אומר לי קומה לעולה עולה, והנה אתה אומר לי עכשיו, כהנה את בנך תעקוד אותו. אומר, אי גופה, כדי שיתקיים ביצחק יקרא לך זרה, לכן אני אומר לך קומה לעולה עולה. למה? כדי שיוולד יעקב אבינו תפארת, צריך לעקוד את יצחק למתק את הדינים שלו. אומר, וזהו, וישב אברהם בבאר שבע. באר שבע, שבע פעמים הוויה, גימטריה יעקב. שבע פעמים הוויה, גימטריה יעקב. זהו. אז זה לא הולך בדיוק באר שבע פיזית, אלא הנה עכשיו היה אפשר להוליד את יעקב, והנה הגיע השידוך של יצחק שאפשר להוליד את יעקב. כן? אז זה לכן כתוב באר שבע. באמת, הוא חזר לחברון. אז למה כתוב באר שבע? באר שבע זה הולך על שבע פעמים הוויה, לרמוז ליעקב אבינו. עוד פירושים יש בזה. החזקוני על התורה מביא כמה וכמה הסברים בזה. אומר שכאן כתוב קריאת ארבע היא חברון. מה העניין שקריאת ארבע היא חברון? אומר שאברהם אבינו, שהוא הלך לעקדה, הוא דאג על שרה. מה היא תשב לבד? תדאג להם. ובן יחיד שלה, חכה לראות אותו, כל שעה ושעה תסתכל בחלון, מה יהיה הסוף? הוא אמר לה, לכי את לטיול בקברות הצדיקים, לכי לחברון, שם קבור אדם וחווה, לכי תעשי זיארה בחברון, תעשי טיול, אנחנו נלך נעבוד את השם, נלמד קצת, ואת תלכי בינתיים לטייל. אז היא הלכה לחברון בשביל מה? בשביל שלא תרגיש בעקדה שלך אותה לחברון. זה פירוש אחד. עוד מביא החזקוני, ששרה לקראת סוף ימיה הייתה חולה ולא הרגישה טוב והייתה צריכה ללכת למקום שיש שם אוויר טוב. והמקום שיש אוויר טוב, איפה זה? זה בחברון, ששם בסים אווירה, האוויר בחברון, חברון הרבה יותר גבוה מירושלים, נכון? האוויר שם מאוד מאוד חזק, לכן שלח אותה למקום של הרים, למקום של חברון, כדי שתתרפא שם. לכן לקראת ממש הסוף היא הלכה לחברון. באמת הם גרו בבאר שבע, אתה יודע, שם בנגב, באר שבע, עם כל החולות, זה לא מתאים. אז היא הלכה לחברון כדי לנשום אוויר, כמו שאומרים, ושם שמע את בשורת העקדה ומתה. כן? עכשיו, עוד פירוש יש בזה, אומר בספר תולדות יצחק קארו בשם רבי אפרים קארו, אביו של מרן הבית יוסף. אומר ששרה אמנו הרגישה בחולשה שלה שהולכת ויורדת שהיא הולכת למות. ולכן היא רצתה, שהיא ידעה שלא תאריך ימים. ולכן היא הלכה לחברון. למה דווקא לחברון? יש עניין כאן למות בארץ כנען. ארץ כנען זה ארץ שמחפרת את האבון, כמו שכתוב, חיפר אדמתו עמו, והעם הנשוי, היושב בה נשוא אבון, כמו שכתוב בגמרא בכתובות קוף יוד א'. וחוץ מזה שבארץ כנען, קריאת ארבע היא חברון, שזה בתוך ארץ כנען, כן? ובאר שבע יש בו חסרון קצת, שהוא ארץ פלישתים ולא בדיוק ארץ כנען. באר שבע זה מחמש סרני פלישתים. שייך, אבל זה מחמש סרני פלישתים. חמישה ערים היו שייכים לפלישתים, מה זה? באר שבע, אשדוד, אשקלון, מה עוד? עזה?
יודע אם זה היה. כן? בסדר? אז אומר, אז לכן הם הלכו, היא הלכה לחברון. היא לא רצתה להיקבר, לא רצו להיקבר בבאר שבע. כן? אז אם כן, לכן מובן למה הגיע לחברון. המלבים אומר, אומר שלוש טעמים למה הגיע לחברון. אחד, קריאת ארבע. מה זה קריאת ארבע? חז"ל אומרים, ארבע זוגות קבורים שם. אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה, ארבע זוגות, זה קריאת ארבע, זה מוכן ועומד בשבילהם. חברון, שם מתחבר הרוח עם הגוף, עולם העילון והתחתון. פתח של גן עדן נמצא במערת המכפלה. כן? ועוד בארץ כנען, והרגליים של הבן אדם מוליכים אותו למקום הזה. עכשיו אברהם אבינו קונה את מערת המכפלה. כמה זה השטח של מערת המכפלה? הגאון מוילנה בספר שלו כל אליהו על התורה אומר שהשטח של אברהם אבינו שהוא קנה זה היה שטח של 8 קורים, כן? שזה שטח אדיר. ויש שם, למה כזה שטח גדול של המערה הוא קנה? מה? הקבורה הייתה מאוד קטנה. המערה, תודה רבה. סך הכל צריך לדעת ככה. הגודל של המערה, הקבורה של המערה היא קטנה מאוד. זה נמצא באוהל אברהם. הפתח של המערה מתחיל מאוהל יצחק, אבל הקבורות עצמם של כולם, כל 8 זוגות, נמצאים באוהל אברהם בלבד. זה היום אנחנו יודעים. אני חושב בשנת תשמ"ד, הרב מרדכי אליהו שלח שתי חבר'ה, נכנסו שם, צילמו, תיעדו, פתחו וראו, ובצורה מדהימה, ואני מכיר אחד, הוא גר בבית שמש גם. בקיצור, זה כולם נמצאים באוהל אברהם. אין לך, כשאתה הולך למערת המכפלה, אין לך מה להסתובב שם, שום מקום אין מה ללכת. המקום היחיד שכולם קבורים זה באוהל אברהם. מתחת לאוהל אברהם, כולם שם. אז למה צריך שטח רדיוס כזה גדול שקנה אברהם אבינו? אומר, כי הגמרא אומרת, שתמיד חכם שנפטר צריכים 60 ריבו ללוות אותו. זה גמרא מועד קטן. לכן הוא קנה שטח גדול שראויים 60 ריבו להיות שם. זה הקנייה של מערת המכפלה שהוא קנה שטח כזה גדול. מי אומר את זה? הגאון מוילנה, אבל הוא עושה חישוב של מה אמרנו? 8 קורים מכילים ל-60 ריבו איש. איפה אנחנו תחנה? מה? איפה אנחנו תחנות באברהם אבינו? שמה? הוא גאל את החלקה... כביכול חס ושלום הוא חמד את הקבר של חברון. לא קבר, חברון לא היה לו קבר. המערה של חברון. זה, הוא אומר, ראיתי בזוהר הקדוש שאלה טובה, שהיה לו עניין בזה שהרשע לא יקבר את אל צדיק. זה עפרון, אסור לו להיקבר ליד אדם הראשון. רשע אסור לו להיקבר אצל צדיק, זה מפריע להם מאוד מאוד. בנביא, יש לנו סיפור עם עידו הנביא, שברגע שאותו רשע נקבר לידו, הוא עשה לו תחיית המתים, נכון? תחיית המתים, החייה אותו, העיקר שלא יקבור לידו, אחר כך באריה אכל אותו, טרף אותו בחזרה, נכון? אבל ככה היה. זאת אומרת, רשע וצדיק שקבורים ביחד זה צער גדול. עד היום יש סיפורים מדהימים על זה. פעם אחרונה שהרב מרדכי אליהו היה פה בראש השנה, הוא היה בא בראש השנה לפה. הוא היה אצל אח שלו, כל ראש, היורצת של אבא שלו היה בראש השנה. הוא היה בא לאח שלו כל ראש השנה. למה? כי אח שלו, הרב נעים, הוא היה מפרנס את הבית. הם התייתמו בגיל קטן מאוד. מי פרנס את הבית? אז הוא היה מפרנס, אז הם ממש כיבדו אותו מאוד וכדומה. הוא הגיע, הוא סיפר פה פעם, הוא דיבר בראש שנה, הוא אין הקלטות, אתה יודע. הוא אמר שיום אחד הוא קבר מישהו, היה מאוד אוהב את המצווה הזאת של לקבור מתים. היה חביבה עליו המצווה הזאת. יום אחד הוא... גם הוא זכה לקבור את החידה בגיל צעיר מאוד, כן. בעיקרון הרב יצחק ניסים היה צריך לקבור אותו. אבל להיות שסאטמר היו בלוויה, כי סאטמר מאוד מעריכים את החידה, מאוד. כל חסיד סאטמר יש להם את כל ספרי החידה בבית. כן, הם לומדים את החידה כל הזמן. סאטמר, כן. אז לכן הם היו בלוויה, והם לא נתנו לו לגוע. למה הציונים? מה פתאום שיגע בחידה? שהרב יצחק ניסים, הוא רצה לקבור אותו. אז הם לא נתנו. וזו השיטה הכי מצליחה, אתם יודעים, בכדור הארץ. שיטת האלימות זו השיטה שמצליחה ביותר. ואז הרב מרדכי אליהו זכה מן ההפקר, זאת אומרת, הוא היה כמו השמש של הרב אליהו, של הרב יצחק ניסים. הוא היה יושב בלשכה, עונה תשובות בהלכה אצל הרב יצחק ניסים.
ואז הוא קבר אותו. כן? יש סיפור, הוא מספר שאיך הוא זה, כן? הוא אמר לו שיסתדרו האיברים שלך וזה, והיה נשמע רעש גדול, כן? כל העצמות יסתדרו שם. ככה הוא מספר. כן. יש את זה מוקלט? כן, יש סרט אפילו. לא רק מוקלט, יש סרט של זה. שם הוא תחילה ומתעיד ומספר איך היה הקבורה של החידה. לא רצו לפתוח את ה... הרימו אותו עם אהרון. אהרון היה הרוס עליו, הוא היה קבור בארון. אהרון היה הרוס עליו יחד עם כל האפר. הרימו את הכל, כל המערכת של כל האפר עם אהרון והכל מלמטה, עם שלושה טפחים מלמטה, וככה הביאו את זה לתוך אהרון אחר. למה אהרון? ככה בחוץ לארץ קברו בארונות. בחוץ לארץ קוברים בארונות. עד היום ככה. בחוץ לארץ קוברים בארונות. כל העניין של האדם ככה זה, זה... בעיקר אצל הנוצרים מפחדים ממחלות. עד היום באמריקה, אוי ואבוי הם יקברו לו בארונות. או, איזה סיפור זה, חבל הזמן. את הרבי מלובביץ' ואת הרייץ, הם קברו לא בארון. הם קברו כאילו בארון, ובשעת הקבורה סגרו את המקום ממש הרמטית, כאילו. ואז איזה בריון אחד פירק את הארון לגמרי והכניס אותם. אבל זה אחד הסודות הגדולים. זאת אומרת, באמריקה זה עבירה חמורה. הם חושבים שזה מביא מחלות. אנשים קוברים בן אדם לא בארון, זה מביא מחלות. הם ככה, זה ממש מקפידים על זה מאוד מאוד. זה, באמריקה מקפידים, חבל הזמן. אוי ואבוי, הם יקברו מישהו לא בארון. אבל ככה זה בצורה כזאת. ולכן, אז זה אומר שהרביעו אותו, אז לא פתחו את הארון. לא הרימו, לא פתחו, לא גילו כלום. הרחו אותו כמו שהוא, הכניסו אותו ככה. אבל אומר, צריך שיסתדר עם האיברים שלו וכדומה. אז הרב אליהו שם את היד שלו ואמר לו, הרב חידה, לא רוצים לפתוח, לא רוצים לגעת, תסדר את עצמך לבד. הוא אומר, ואז נשמע רעש גדול וכל העצמות יסתדרו. כך הוא אומר. כן. השדה זה, אמרנו, זה השדה, הכל היה, סך הכל, שמונה קורים. והיה חברון בפנים. מי זה? אמרתי, מה אמרנו? אמרנו, באת מאוחר? באת עכשיו? כן. עוד סיפורים יש בזה בלי סוף. אז זהו, מה אני מספר? אבל יאו, קבר בן אדם. ואז הבן אדם בא אליו בחלום, בלילה. והוא אמר לו, למה קברת אותי פה? הם לא מדברים לשון הרע. אבל הם אומרים, למה קברת? הוא הביא מיד שהוא קבור ליד רשע. הוא אומר הרב אליהו, בבוקר קמתי, הוצאתי אותו, קברתי אותו במקום אחר. ככה. ככה הוא מספר. הוא אומר, בא אליו בחלום, אמר לו, למה קברת אותי פה? היה לי סיפור מדהים. אישה אחת, איש אחד, פרסי, אדם פשוט, בעלה מפרס, 7 שנים, השם ישמור, היה סיעודי. בעל ייסורים גדולים. איש תמים ישר ונפטר, קברו אותו באשדוד שם. והוא כל הזמן הטריד את כל הילדים שלו, המשפחה, למה קברתם אותי פה? והוא היה מצביע לקבר שלידו, כאילו שזה קבור ליד אדם רשע, והוא היה בצער גדול. הוא אומר, למה קברתם אותי פה? למה קברתם אותי פה? ואז הם לא ידעו מה לעשות, פנו אליי, אמרתי להם שצריך לעשות מחיצה. למרות שהקבורות, זה חידוש גדול, למרות שהקבורות למעלה, למטה, ולמטה כאילו הם מחוברים, מה יעזור מחיצה למעלה? מציאות שזה הם עוזר. ואמרת להם, תעשו מחיצה. כן, על המצבה, לעשות מחיצה, מפרידה בין הקבר וזהו. הלכו לחברה קדישה וזה לעשות מחיצה, לא מרשים, אתה יודע, כל דבר, לא. אמרתי להם, תשמעו, הם רוצים כסף, לא רוצים כלום. תן כסף, הכל יסתדר. אמרו להם, וזה, הם לא רצו, אמרו, מה זה, ופה ושם. אז אמרנו להם, יצאת טובה, תיעצתי עם אבא. אז אבא אמר שאפשר לעשות מחיצות של לבוד. לעשות כמו בבנקים. 4 עמודים מסביב, ועם שרשראות כאלה של לבוד, פחות משלושה טפחים, גובה 10, וזהו. ואז שילמנו, הם שילמו כסף גם להבא קדישה, כמובן, דמי לא יחרץ, והם עשו את זה. רק עשו את זה, הוא בא בחלום שמח וטוב לב. ואמר להם, תודה רבה, וזה ממש. זה היום הסיפור מדהים. אפילו לא היה לו מנוחה כל עוד שלא עשו את זה, ועשו את הלבוד הזה, וממש הסתדר. פלא פלאות הסיפור הזה. מה, מה? כמו בסוכות, שזזה ברוח. לא, זה כאילו היה מתוח.
לא זז. כן, לעבודים שלא זזים, כמו שצריך, עשו את זה טוב, וזהו, הסתדר הכל לעניין. זאת בעיה, לפעמים יש מצב שיש הורים, אבא ואמא, שאחד היה שומר שבת ואחד לא שומר שבת. צריך לעשות מחיצה ביניהם. הם קבורים אחד ליד השני, זה לא נעים, כן, אבל זה מציאות. יש דבר כזה גם שאדם חוזר בתשובה בסוף ימיו. ראינו דברים כאלה. זאת אומרת, הוא התחתן עם מישהי כתיקון הד גדול. ואחר כך היא נפטרה, ואז הוא חזר לשורשים, חזר בתשובה והתחזק, כמו שאומרים. שנים אחרונות שלו היו טובים מאוד, חזר בתשובה. כמו שטרה חזר בתשובה בסוף ימיו. אבל מה? הקבר שלו ליד אשתו, ואשתו הייתה לא ככה. זה בעיה. אז צריך לעשות מחיצה. אז איך עושים? עושים בצורה יפה. לעשות כאילו שרשראות לשתיהם. שרשראות ליופי, ככה. אבל חייבים לעשות. אסור לקבור רשע אצל צדיק, זה עושה להם צער גדול מאוד. לפלפלות. מי, מי? העיקר זה שבת. כן, העיקר זה שבת. מה? מי ששומר שבת שומר טהרה, מה? בדרך כלל הפוך, שמי ששומר טהרה לא שומר שבת. הטהרה בדרך כלל יותר. מה? מה יותר חשוב? מה יותר חשוב? יותר חשוב זה שבת. למה? רגע, מה קרה לך אתה? חילול שבת, חילול... רגע, תם. חילול שבת זה סקילה. רגע, אני לא אמרתי משפט. חילול שבת זה סקילה. טהרה זה קראת. זה הרבה פחות. זה הרבה פחות. קראת, אבל זה לא סקילה. אין לי בעיה. גם בשבת זה גם קראת וגם סקילה. סקילה זה הרבה יותר חמור. בטח, שבת הרבה יותר חמור מנידה. מה? זה לא קשור לעדים והתראה. אם אדם עובר, מה פתאום? אם אדם עובר עבירה שחילול שבת זה עבירה של סקילה, אז אם לא עדים והתראה לא הורגים אותו, אבל סקילה יש פה. זה עונש... מה? קראת וסקילה זה אותו רעיון. יש קראת גם בעולם הבא וגם סקילה בעולם הזה. מה שלא יכולים לסקול אותו כי אין עדים והתראה זה משהו אחר. אבל החומרה של העבירה, זה החומרה של העבירה, כמו שאומר המשנה באבות, שכר עבירה, עבירה. מהעונש של העבירה אתה יודע מה מהותה של העבירה. עבודה זרה ושבת, האיסור שלהם חמור, כן? מה זה חמור? שזה סקילה. עבירות של סקילה זה עבירות החמורות ביותר שיש, זה לא פשוט. וגם אכן הקורבן שלהם גם כן קורבן איזה, משהו מיוחד, זה לא סתם קורבן. אבל רגע. צד שני, עם ישראל התחזקו מאוד בעניין של הטהרה, למה? כי זה דבר שהוא לדורות ומעוות לא יוכל לתקון. החסרון שיש בעניין של חסרון בטהרת המשפחה הוא חסרון לא כמו חילול שבת. חילול שבת, אדם עשה חילול שבת, חוזר בתשובה, נגמר הסיפור, פחות או יותר. מה שאין כן, טהרת המשפחה, כמו שאומר זוהר הקדוש, מעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. בני 9 מידות, מה זה בני 9 מידות? אחד מהם זה גם בני נידה, כמו שיש אומרים. זה גם בילדים שהתומה לא עוזבת אותם לעולם, בפשטות, כמו שאומר זוהר הקדוש. ובכל זאת, על ידי לימוד תורה לשמה, מתקנים את זה, ואפילו של ההורים. אם האבא, כשתקרא לזה, יושב לומד תורה לשמה, מתקן את הילדים שלו. בצורה כזאת אפילו שהיו בני נידה מתקנים אותם. מי אומר את זה? רבי יעקב אבו חצירא באבירי, כן? ככה הוא אומר. שהוא ספר אלפא בטא, ככה הוא כותב. זה חידוש גדול מאוד שלו. אומר שלמרות שהזוהר הקדוש אומר מעוות לא יוכל לתקון, אבל לימוד תורה לשמה מזכך את הכל. ורואים את זה בחוש. אני יודע שזה עולם לא מובן, זה מה שאני יודע. זה עולם לא מובן. אני רואה אנשים חתונה שלמה, אני רואה אנשים תחת המשפחה לא כלום, אין להם פשוט. את הילדים שלהם כולם דחים. פעם שאלתי, יש אצלי אברך יקר מאוד, ממש אברך, ירא שמיים, מתמיד, הכל, חבל על הזמן. וההורים שלו זה נישואי תערובת, לא פחות ולא יותר. אמא שלו יהודיה ואבא שלו גוי. כן, רוסים, חבל על הזמן, איזה בית, כאילו שום זיקה של יהדות. אמרתי לו, מה, איך עזרת בתשובה? מה, איך זה קורה? מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, גיל המרד.
כמו שאצל הדתיים, הפוך אל הפוך, כמו שאצל הדתיים יש גיל המרד, הוא רוצה להיות חילוני, הוא גיל המרד, רוצה להיות... אבל כאן הוא לוקח על עצמו את בנות. לא משנה, סתם. ריחלתי לו את הרעיון. כן, לא משנה. אבל זה זכות אבות, אנחנו לא מבינים הרבה, זה זכות אבות, נכון. יש בזה זכויות. וכתוב מפורש שגם יש עניין של נשמות גבוהות שיורדות לעולם אצל פושעים דווקא. זה נשמות שימצאים אצל הסטרא אחא, אז הוא אומר, אצל ההורים כאלה לא יצא משהו טוב. נותן להם נשמות גבוהות. יש דבר כזה, אנשים גבוהים שיורדים בצורה כזאת מוזרה, בגלל שזה נשמות שהיו אצל השטן. נשבו אצלו. כן? כן? אחרי המיטה... צדיק, אחד ההפסדים שלו, שלא מגלים לו סוזות התורה. כן, מפסיד. הרשע לא ראוי, והוא ילדי ידו. כן, יפה מאוד. הוא אומר שלא מגלים לו סוזות התורה לנפטר אם יש רשע לידו, כדי שהרשע לא ישמע. זה הצער שיש לו. אתה רואה שכן? אתה רואה שכן? יש חינים. כן, אתה רואה? זה המצב. אתה רואה שזה פי... ככה כתוב, זה נביא מפורש, זה חזר מפורש, זה כאילו מציאות. בסדר? אבל אז לכן, לכן הכל קיים. יש בזה עניין גם אומרים שאם שומרים טהרה, זה הכל אחרת, נכון? זה נכון. ועוד יש, פעם דיברנו על זה בעריכות, שהטומאה של הנידה זה טומאה מיוחדת, שלמרות שהחטא שלו הוא קטן, רק קרת במרכאות, הרבה פחות מאחרים, אבל הטומאה שלו הרבה יותר גדולה. יש דבר כזה, עבירה קטנה, שהפגם שלו הרבה יותר גדול. כמו מי שלוקח גויה שמובא בזוהר הקדוש, גם פה, ובעיקר פה ממש, בפרשה שלנו, יצחק שאומר לו שאברהם משביע את אליעזר שלא ייקח אישה, כאן הזוהר מזכיר את זה, שכמה זה חמור לקחת גויה, ועוד יש לנו בתיקונים, זוהר בתיקונים, תיקון כף ג' והגאון מבין, יש לו חיבור נפלא, פירוש הגר"א לתיקונים, ושם הוא כותב דבר מדהים. הוא אומר, כל הפושעים והעבריינים מצטרפים למניין. ככה הוא כותב. חוץ משלושה אנשים, מחלל שבת בפרסיה, עובד עבודה זרה, ומי שלקח גויה. פלא פלאות. והוא מוציא את זה מהתיקונים, והוא אומר, שמי שלקח גויה זה כמו שמשתחווה לעבודה זרה, וזה פגם גדול. אז לכאורה, יש מחלוקת ראשונים, ממש מחלוקת בדעת הרמב״ם, האם זה בכלל אסור מהתורה. לקחת גויה לא בצורה של חתנו, אבל בזוהר עושה מזה סיפור ופגם בצורה משהו משהו, בצורה הכי גדולה, והגאון מווילנה לוקח את זה להלכה, תראו מה זה, אומר לא מצטרף למניין כמו מחלל שבת ועובד עבודה זרה. משהו מדהים, זה ממש, אתה רואה שיש דבר כזה, כאילו עבירה שתקרא לזה קטנה ורק לאו, אבל מצד שני הפגם שלו זה פגם עצום, בסדר? אז אותו דבר גם העניין של טהרה. טהרה זה הרבה פחות משבת, אבל הפגם שלו זה פגם עצום. זה דברים מקצה לקצה. ממשיכים. היום עם ישראל מתחזקים מאוד. העניין של שמירת טהרה זה דבר ממש פלא בעם ישראל. כן? דבר פלא. השם יעזור. כן. כן. בכל התחומים. לא פשוט בכלל, כן. לא פשוט. מצב לא פשוט. כן. נחזור לעניינים. נדגיש את זה. אני ביררתי ממש בירור עמוק במשרד הבריאות, שמקווה אין בה שום חשש של הדבקה. 15 שניות אחרי שנגיף נמצא במקווה, הוא נעלם. וזה מחקר ידוע של 40 סאה, הגודל הזה של 40 סאה מבטל כל חיידקים ומחלות. זה משהו מדהים. וזה ידוע שזה היה פה בירושלים הישנה, בזמן שהיה מים במסורה, בזמן האנגלים, היה מים במסורה פה, נכון? היו מחלקים מים ממש במידה. המקווה שהיה פה בירושלים היה שחור משחור, חצי שנה לא החליפו לו מים. ולא היה שום מחלה מזה ושום דבר. לא היה שום חסרון בזה, שום פגע ושום דבר.
ככה היה, זה 40 סאה, אין בזה שום בעיה. וגם זה מוכר, אני מדבר במפורש, זה מוכר במשרד הבריאות, אין להם שום בעיה עם זה. אז מה החסרון? למה מי שיש לו את הנגיף הקורונה אסור ללכת למקווה? בגלל שהוא נפגש עם אנשים אחרים במקום, או בגלל שהוא נעלי בית או משהו כזה, כאילו החפצים. אבל אילולא זה, אם מחטים את כל המערכת והוא בא לבד, מותר לגמרי. מטעם משרד הבריאות, אני אומר מה, מה הם אומרים, כן? אנשים כמו מעשי שטן חוששים ואומרים לא וזה, וכל מיני סיפורים, וזה חסרון גדול. יש כאלה הולכים לים, זה אסור לטבול בים בשום אופן, אין דבר כזה לטבול בים. למה? כי זה כתוב בגמרא, בגמרא במסכת כמה איסורים. קודם כל, זה בעיה של חציצה, איך אפשר שלא יכנס חול ברגליים? צריך להיזהר שלא יכנס שום חול לרגליים. מה? מה? כתוב שם במשנה שקודם כל נכנס המים. לא, זה בעיה. הגמרא אומרת שאם אדם היה לו חציצה קודם, נכנס לו עפר בין האצבעות, בוץ וכדומה, אני אומר שאפילו הוא יצא והוא נקי, הגמרא אומרת, אם הוא ברדיון נפל. אני תולה שכשהוא עלה מהטבילה זה נפל וידיים היה לו חציצה. צריך להיזהר ללכת לטבילה, שצריך להיזהר מאוד שלא יהיה שום עפר ושום דבר. אפשר לעשות את זה בעדינות, מאוד קשה, עם נעלי בית. טבריה, או טבריה. לא רטוב, אבל לא, יש חציצה, מה? יש דיני חציצה. עכשיו דבר שני. רגע, נסביר, עוד דבר. לא, לא, בדיוק, הכל לא פשוט. דבר שני. הגמרא אומרת במסכת שבת בדף סמכי, שמואל היה עושה מפצים לבנות שלו שהתבלו בים. למה? אבל השולחן ערוך פסק את שתי הפירושים, רש"י ותוספות. אומר אחד משום שהנערות שירבו זוחלים על נוטפים, נעזוב את זה עכשיו. פירוש שני אומר משום הבושה. היות שהיא מתביישת שמה, אז היא ממהרת לטבול מהר. ממעט תטבול מהר, חכמים גזרו שלא תטבול בצורה כזאת שהיא ממעט תטבול מהר. למה? בגלל שהיא לא תטבול טוב. אם היא ממעט תטבול מהר, היא לא תטבול טוב. מובן? זה ככה גמרא. זה גמרא מפורשת, זה שולחן ערוך פסק את זה. שלכן שמואל עשה מחיצות בתוך הים, בשביל שלא ימהרו, שיהיה להם כמו שאומרים בנוח. אז זה עוד בעיה. ובעיה שלישית זה שקשה מאוד לטבול בים. אני ניסיתי את זה על עצמי. הרי הטבילה היא לא בצורה של ישיבה, היא בצורה של השתחווה. זה מאוד קשה עם גלים. לא תצליח לעשות את זה. זה מאוד קשה. זה מפחיד. כשאתה טובל בישיבה, כשאתה יושב תחת עצמך, ככה, לא נורא. לא נורא. אבל לטבול בשחייה, מאוד קשה עם גלים. הגלים, זה מפחיד כזה, זה לא פשוט. וברגע שיש פחד אסור, גם כתוב בשולחן ערוך, כל זה דינים מפורשים, שאסור שגובה המים יהיה הרבה. אסור שהוא יהיה גבוה, למה? משום פחד. גם, אסור לפחד, ברגע שמפחדים, הטבילה לא תצא טובה. כל ההלכות האלה, זה לא ככה טובלים, אז בים זה לא טבילה. כן? לא מצוין, בלית ברירה עם הרבה תנאים, מאוד קשה להתיר לטבול בים. זה לא נכון להגיד שמותר לטבול בים, לא בא בחשבון להגיד את זה. אין לכם נעמי שם יותר קל, אבל בכל זאת. גם שאר החששות קיימים, כמו שאמרנו. לכן שואלים, אומרים לך לא, שמה זה לא מקום, זה לא מקום לטבול. הלאה. מה? אמרתי, אז טעם אחד הורדת, אבל שאר הטעמים קיימים. ים המלח חציצה הכי הרבה שם, מה פירוש? כל הבוץ, כל האדמה שם. זה לא, מה? בכל זאת, קיצור, זה בעיה. לא, לא, אין לי בעיה לטבול בים המלח. לא, לטבול בים המלח זה בסדר גמור. אבל אין לי בעיה לטבול בים המלח. לא, זה בסדר לטבול בים המלח. אבל הבעיות האחרות. אין דבר כזה לטבול בים. זה מושג מעוות. לא נכון לעשות את זה. בסדר? נחזור לעניינים. טוב, עכשיו אומר לך, חזון, אנחנו חוזרים פה. אברהם אבינו אם כן קנה את המערה וקובר שמה את שרה. עכשיו אומר המדרש פה, למה אברהם אבינו קיצר בהספד, לפקוטה, כף קטנה, למה? היה השטן עומד כנגד אברהם אבינו ומקטרג נגדו, אומר לו זו תורה וזו שכרה,
ככה זה מה שמגיע לשרה, שבגלל העקדה שרה אימנו תמות, ראה אברהם אבינו שהשטן תופס טרמפ על הסיפור הזה, לא עשה הספד גדול, אמר מהר לקבור אותה, שלא יהיה לו מה לדבר, שילך לחפש מקצוע אחר, כן? ככה זה מובא במדרש, לכן קיצר בהספד. ואז אברהם אבינו בא לקבור את שרה, ואז הוא מבקש מעפרון. מה, מה? הקדרה גרמה למותה או שהגיע זמנה? לא, ודאי שלא הגיע זמנה לכולי. אלמה הייתה צריכה לחיות עוד 20 שנה, כמו שתוספות על התורה כותב. היא מתה מוקדם בגלל העקדה או בגלל שהיא מסרה דין לשמיים, כל מיני הסברים. היא מתה מוקדם, היא לא הייתה צריכה למות עכשיו. למה לצייר אותה? למה לקחת בלי לשאול אותה? מה? למה לקחת אותה להקדה בלי לשאול את אימא שלה? מה פתאום שהיא תסכים? למה צריך להרוג אותה לפני זה? הוא גרם לזה, הוא מצייר אותה. קדוש ברוך הוא. הוא מצייר אותה. שמעת? לא שואלים את האישה כל דבר. יופי. שואלים אותה איזה עגבניות אתה רוצה. זה שיעור שאין פה עזרת נשים. רק מקומו... הלאה, בוא נמשיך. כן. הלאה ממשיכים. ואז עפרון, חז"ל אומרים, עפרון יושב בתוך בנחת. אומר רש"י, עפרון יושב, ישב כתיב. אותו היום מינוהו שוטר עליהם, מפני חשיבותו של אברהם, שהיה צריך לו, עלה לגדולה. יש ראיה חזקה מאוד שאותו יום העלו אותו לגדולה. למה? כי הוא משנה את דיבורו בין רגע, בין הבוקר לשקיעה, הוא שינה את הדיבור. אומר, בבוקר הוא אמר לאברהם אבינו, אומר, השדה נתתי לך, המערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני אמין תתיח כמותיך, הכל בחינה, הכל בשלך, לפני כולם הוא אומר את זה, ממש. זה. מגיע תכלס בערב לקבור אותה, אומר, רגע, רגע, מה שדיברנו, דיברנו, מה, בוא נדבר עכשיו באמת מה כאן אתה רוצה לשלם. שאת השאלה מה קרה, אומר היה בחירות באמצע. זה לפני הבחירות וזה אחרי הבחירות. לפני הבחירות דיבורים אחרים, אחרי הבחירות זה לא קשור, זה לא אותו בן אדם. בקיצור, חבל על הזמן, מה שדיברנו, כלם פאדי. זה ברור, אה? זה ראיה מהתורה, ממש מוכח. הוא לא צריך גם להגיד את זה אפילו. אחד אמר את זה, ואחרים אפילו את זה לא יגידו לך. הוא אומר לך, אני בן אדם אחר עכשיו, לא מכיר אותך. כן, הוא אומר לך בפרצוף, לא מכיר אותך. ככה הם נוהגים לומר. ואז, ראה עפרון, אומר, אדוני שמעייני, ארץ 400 שקל כסף, ביני ובינך מה היא? אומר רש"י, בין שני אוהבים כמונו, מה היא חשובה לכלום? נשאלת השאלה, באמת, איזה חברים טובים? בין שני אוהבים כמונו, ולכן אתה לוקח כל כך הרבה כסף? מה זה הדברים האלה? אלא אומר ככה, פירוש נפלא שמעתי. אומר לו, תראה, אני אוהב מאוד כסף, אתה יודע, מת על כסף. אומר, בשבילי 400 שקל זה לא כלום, כי אני רוצה הרבה יותר. אתה אוהב רוחניות, אתה יודע, פה יש פתח גן עדן, אדם הראשון. אתה שאתה אוהב רוחניות, מה זה בשבילך 400 שקל לקנות כזה דבר? כלום. בין שני אוהבים כמונו. אני שאני אוהב כסף, ואתה שאוהב רוחניות, 400 שקל זה כלום. לא, לי זה כלום, לי זה כלום, לך זה כלום. זה פירוש אמיתי. בין שני אוהבים כמונו. עוד הוא עשה לו גימטריה, אמר לו, תראה, בוא נראה, את האות האמצעית שלך זה רש. האות האמצעית שלי זה רש. שתי מאתיים נהיה 400. עשה לו גימטריה, נהיה 400. כן? ואז, וישקול אברהם לפון את הכסף, כן? אומר, כאן יש בזוהר הקדוש, 400 שקל כסף עובר לסוחר, זה על 400 עולמים דקיסופה של הצדיקים. יש פה סוד גדול. עכשיו כאן אומר המדרש, בגלל שעפרון קיבל כסף, עפרון איש רע עין, ולא ידע כי חסר תבואנו. זה פסוק. אומר, נתן עיניו בממון, ולכן לא ידע כי חסר תבואנו. אם הוא היה אומר לאברהם אבינו, תן כמה שאתה רוצה לתת, הוא היה נותן לו 1,000. למה 1,000? בגלל שהוא אמר לו, אבימלך נתן לשרה 1,000 כסף, הנה הוא לך כסות עיניים, שיהיה לך קבר מכובד. איך המלכים קוברים את עצמם? איזה קברות יפים, עושים ארמון גדול, וזה קיצור משהו משהו, נכון? השקעה גדולה.
גם פה היה לה 1,000 כסף כדי לבנות שמה איזה ארמון בשביל הקבורה. אז אם הוא היה מבקש 1,000 כסף, עד היום. לא היה סוחר, תדע לך, אפרון לא היה סוחר. כן. סוחר הוא לא היה. למה? לא מדברים. מה אתה מדבר? תראו לדבר. אחר כך תגיד אני רוצה 4. אולי הוא יגיד לך 5. אולי הוא יגיד לך 5. אתה לא מדבר. עשית 150%. לכן אפרון חסר וב. וב לרמוז ל-600 שהוא הפסיד. פירוש אחד. כן, מה אתה אומר? מה? שתי האותיות האמצעיות של אפרון, זה רע. ואחרי זה אפרון מתחיל בעין, נגמר בנו, זה עין. איך אתה רוצה? אפרון זה לא רע, זה כאילו אפרון. הרע יש פה? התחיל, מה? התחיל בעין, נגמר בנון. אז מה זה? עכשיו באמצע, פי... לא בדיוק, הרבה מתקרב. בסדר. עוד יש פה פירוש נפלא. עוד יש פה פירוש נפלא. אברהם אבינו, אפרון הוא היה חיטי. רש"י כותב לנו בקדושים שהחיטי זה היבוסי. הוא היה יבוסי. החיטי והיבוסי זה אותו עם. וארוונה יבוסי, שמכר את בית המקדש לדוד המלך, שהר המויה היה בחלקו, זה היה שייך לאפרון. הסבא שלו הוריש לו את זה. ממתי משלמים כסף? לא נהוג לשלם כסף, אחי, דוד המלך שילם משהו על מה? הכל כיבוש. כיבוש זה דמים קונים, כיפשוטו. הדם שנשפך כביכול, כיבוש זה כיבוש. איפה שמענו מעולם שעל כיבוש צריך לשלם כסף? אז למה על הר המוריה היה צריך דוד המלך לשלם? אלא אומר פה המדרש, בשעה שאפרון מכר לאברהם אבינו את מערת המכפלה, עשה איתו תנאי, שאת הר הבית אתה לא לוקח לי. הר הבית גם, הר הבית היה שייך לאפרון גם כן. הכל היה שייך ליבוסי. כל החלקה הזאת זה חלקה של היבוסי. ירושלים זה היבוסי, זה כתוב בתנ"ך מפורש. זה יבוסי. וגם החברון היה מהיבוסי. אפרון היה בעל הבית, גם של מערת המכפלה וגם של הר הבית. הוא עשה עם אברהם אבינו תנאי שאתה, אני מוכר לך את המערה בתנאי שאת הר הבית אתה לא לוקח לי בלי רשות. חיטי ויבוסי זה אותו דבר, ככה מביא רש"י בקדושים. חיטי ויבוסי זה אותו דבר. אין, אתה סובר שבעה עמים, אין לך חיטי, כאילו. יבוסי זה החיטי. עכשיו, לכן אברהם אבינו כמה שילם, אדם, דוד המלך, כמה שילם על הר הבית לארוונה יבוסי? 600 כסף. לקח מכל שבט 50, שכולם יהיו להם שותפות, 12 שבטים, 50 כפול 12, 600 שקל. אומר, הוא טיפש. במקום לדאוג להרוונה, הנכד שלו ל-600 כסף, היה הוא מקבל את זה. היה אומר לאברהם אבינו, אני לא מוכר לך את מערת המכפלה, אם אני לא מוכר לך גם את הר הבית ב-600 כסף נוספים. אברהם אבינו היה משלם גם את זה. אז אולי ידע כי חסר תבואנו, הפסיד את ה-600 האלה, שהוא היה צריך לקבל, הוא הוריש את זה לנכדו, להרוונה. בשביל מה? היית מבקש את זה עכשיו, היית מקבל את זה עכשיו. לפי זה מובן, הגמרא במסכת בבא בתרא, בדף ט"ז, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר לשטן בראש השנה, רצה לבלבל אותו, אמר לו, ראית כעבדי איוב בכל הארץ? אומרת הגמרא, אמר השטן, ואי למי שעבדין ומשתכחין. איך שכחת, שטן אומר לקדוש ברוך הוא, איך שכחת את האהבה של אברהם אבינו אליך? איך אתה הולך ומחליף אותו, אומר לי איוב, מה איוב? אברהם אבינו, אומר לו, מה שלך מאברהם? תראו מה אברהם, מה השטן מתפעל מאברהם אבינו. אומר שהרי אתה אמרת לו בהר המוריה, אשר יאמר היום בהר השם יראה, שפה בהר המוריה יהיה בית המקדש, יהיה תפילות, המקום הזה יאמר אשר יאמר היום בהר השם יראה, נכון? והרבה הרבה את זרעך, וירש זרעך את שער זרעיו, יתבחו בזרעך כוגי הארץ. הבטחה שארץ ישראל תהיה שייכת ליהודים. לא רק זה שלא מקבל שום דבר ושום ארץ ישראל ושום דבר, עוד שהוא בא לקבור את המת שלו, שזה קבורה שכל אחד יש לו ביטוח לאומי חינם, כמו שאומרים. מי אין לו מקום לקבור? הכל מסתדרים. אומר לך, לא, הוא צריך לשלם 400 שקל כסף בשביל לקבור את המת שלו. הרעי, ולא ירר אחר מידותיך. הוא חוזר מהעקדה עם הבטחה.
במקום לקבל משהו, ארץ ישראל, אפילו קבורה מינימלית שלכל אחד יש בחינם, הוא לא מוכן, אין לו. הוא צריך לשלם 400 שקל כדי לקבור את שרה. הוא אומר, ככה הוא אהב אותך, ולא יראה רחר מידותיך, ואתה אומר, יעבדי יו. השטן לא התפעל מהעקדה, השטן לא התפעל מעשר הניסיונות. בשבילו, זה היה ניסיון. למה? אז קודם כל, כנראה הוא בכסף מבין טוב יותר מדי. כאילו, זה מה שמעניין אותו. אבל נשאלת השאלה, מה כאן תמון? לפי מה שאמרנו, זה מובן. הרי בעקדה מבטיחים לו שפה בית המקדש יהיה. המקום הזה יהיה הר המוריה, מקום אשר אמר היום בהר השם יראה. ופתאום הוא כדי לקבור את שרה, הוא חייב לחתום על חוזה שהר המוריה לא שלו. ואסור לו אפילו לכבוש את זה. הוא לא יכול לקבור את שרה בלי חתימה שהר הבית לא שלו. זה ניסיון גדול. אדם בא מהעקדה, מבטיחים לו את הר המוריה, והוא נאלץ לקבור את שרה עם חתימה שהר הבית לא תהיה שלו, אסור לו לכבוש את זה. אומר שהניסיון גדול מזה. בזה מובן את, כן? ואז, והיה קום שדה מאפרון אשר במכפלה. עכשיו חז"ל אומרים, מה זה מכפלה? רב ושמואל. אחד אומר שזה היה שתי קומות, ואחד אומר שזה היה שתי חדרים, זה מאחורי זה. הדבר הנפלא ביותר שהיום אנחנו יודעים אותו, שזה שתי השיטות נכונות. איך זה? זה בצורה של מדרגה. בצורה של מדרגה. זאת אומרת, זה חדר אחד ככה וחדר אחד ככה. אדם וחווה נמצאים בחדר הפנימי והשלושה זוגות בחדר העליון. אדם וחווה נמצאים פה וזה זה, זה מדרגה. אז זה גם חדר לפנים מחדר וגם קומה מעל קומה. שתיהם נכונים. זה היום אנחנו יודעים שזה ככה עובד. בסדר? טוב. עכשיו, וזה אומר ויקום שזה היה תקומה איתה לו. כן, כאן האורחיים הקדוש מסביר את הקניינים שגוי קונה בכסף, אבל יהודי לא קונה רק בחזקה. אז אומר, והיה קום שדה אפרון אשר במכפלה, כן, לאברהם למקנה לעיני בני חת. זה רק הכסף, זה לעיני בני חת, גוי קונים בכסף. אבל, אחרי כן קבר את אברהם, קבר אברהם את שרה, שהוא קבר אותה, הוא עשה מעשה של קניין בזה שהוא קבר אותה, אז ויקום השדה והמערה אשר בו לאחוזת קבר. זאת אומרת, בהתחלה זה היה קניין, איך אומרים, בכסף, זה היה חיצוני, מראית עין. זה להם נחשב קניין, אבל אברהם עדיין לא זכה בזה. זה היה מצב שהגמרא אומרת שאם הוא משלם כסף ולא עשה קניין, זה כמו הפקר. זה לא של אף אחד. מהגוי זה יצא מהכסף, והיהודי לא זכה רק בחזקה. אז לעיני בנכת בכסף, אבל אחרי שקבר, ויקום השדה לאחוזת קבר. אז זה קם בשבילו, כן? עכשיו כאן כמה פעמים כתוב, קבור מתך, קבור מתך, וזה נרמוז לשמונה פעמים, אומר הגאון מווילנה, לשמונה זוגות שהיו שם. אבל פעם אחת כתוב, ואת מתך קבור. מה זה ואת מתך קבור? זה נרמוז לראשו של עשיו, וזה רשעים בחיים קרומתים, שהוא היה קודם מת ואחר כך קברו אותו. את כולם כתוב קבור מתך, הצדיקים במיתתם קוראים חיים, אבל אצל עשיו זה היה הפוך. ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. נשאלת השאלה, כבר הוא היה זקן בא בימים לפני 37 שנים, לפני שהוליד את יצחק, נכון? כמה כתוב כבר בפרשה הקודמת, בפרשת וירא בהתחלה, ואברהם ושרה זקנים באים בימים. מה אחרי 37 שנה החידוש שאברהם זקן בא בימים? תרתי, במה בא להשמיע אותי עוד הפעם? בשביל מה? אני חושב שאחרי הפעם הראשונה הוא עבר מבטל מן העולם. אוקיי. אז יש פירוש יפה מאוד בפשט ובפשט. הרבי מלובביץ' בלקוטי שיחות בחלק למדי מסביר את זה יפה מאוד. אומר, בא בימים פירושו נכנס לתוך הימים שלו. אדם שעובר מאורעות בחיים של צרות, רואים את זה על הפנים שלו, שהאדם הזה עבר איסורים ועבר מאורעות. וזה הפירוש, אברהם זקן בא בימים. כל מה שעבר עליו, הצרות של אבימלך, העקדה, כל מה שעבר עליו, ומיתה צרה, כל זה ראו עליו את הדברים האלה. זאת אומרת, הוא התקמת יותר, הזדקן יותר, וזה מה שקרה עם יעקב אבינו. שיעקב אבינו בא לפני פרעה, אמר לו, כמה ימי שנחייך? מה למה שואל שאלות כאלה? זה הכי הדבר רגיש לשאול אדם מבוגר, בן כמה אתה? איזה שאלה הזאת? אני חי חשבונך? מה הבעיה? מה השאלה הזאת? לא שואלים שאלות כאלה.
אלא ראה אותו זקן מופלג הרבה יותר מהגיל שלו, וחשב שזה אברהם אבינו שהוא ראה אותו אז. אומר לו, מה, כמה שעייך? אומר לו, לא, מעט ורבים רעים ימי שני חיי, ולא השיג ימי שני חיי אבותיי. אומר, אומר, כל כך הרבה צרות סבל אברהם אבינו, ראו את זה על הפנים שלו, הוא היה זקן הרבה יותר מהגיל שלו. במחלוקת, שום זה אותו יום. לא חייב להיות שזה... מה? הוא העריך. בסדר, כן. מה אומר? מי? יש אומרים, כן? איך שיהיה? בפשטות זה לא ככה, כן? בפשטות זה, לפי מה שההיסטוריה רואה, שזה כמה אחדים. אבל לא משנה. כן. אחר כך אומר, כאן כתוב, בכסף מלא. נכון? כסף מלא. מה העניין לכסף מלא? אומר, גם דוד המלך אומר, גם כן, לרוונה יבוסי, בכסף מלא. כן? רש"י מוסיף את זה פה. ובכן, דוד אמר למלך, בכסף מלא. כן? אלא... כאן רש"י בא להדגיש לנו שאברהם היה מוכן לשלם כל כסף, כמו שדוד היה מוכן לשלם כל כסף על הר הבית. אז זהו כסף מלא. כסף מלא זה אומר שכל כסף שבעולם הוא היה מוכן לתת. וגם דוד היה מוכן לתת כל כסף בשביל לקנות את הר הבית. זה נרמז העניין שכסף מלא בשתי המקומות, אבל כמו שאמרנו את ההגבלה כמו שיש בזה. אבל אני לא יודע למה הוא צריך לקנות. מה זה? מה זה? אמרנו, זה היה ניסיון פה, שחתם אברהם אבינו, שהוא לא רוצה, שהוא לא יכבוש את הר הבית. זה עפרון, החתים אותו. זה מה שאמרנו, זה היה ניסיון אחרי העקדה. שלא ירר אחר המטרה. עכשיו, אומר הזוהר הקדוש, אברהם זקן בא בימים, שהוא בא עם כל הימים שלו. מעריך בזה המערכו. מערכו, יש לו ספר בלב דוד של החידה. לב דוד של החידה, הוא מצא כתב יד של מערכו, ארבע פרקים מאוד יפים של מוסר, משהו משהו, של מערכו שהוא כתב. הדפיס אותם הרב חידה, וזה קונטרס קטן. כדי להשלים אותו, הוסיף עוד פרקים, הגיע ללמד בית פרקים של מוסר. והוא קורא זה, לזה לב דוד, למד בית דוד. דוד זה הרב חידה, השם שלו. אז לכן, אז הפרקים הראשונים זה של המערכו. שם המערכו מסביר בעריכות משהו מאוד מאוד יפה. אומר, דוד המלך אומר, אצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי. אומר, מה זה? אומר, אדם שנפטר מן העולם, כמה נגזר עליו לחיות? 70 שנה למשל? אז אתה מחלק, הוא אומר, תחלק את הדרך מהעולם הזה עד כיסא הכבוד, מקום מחצב הנשמות, ל-70 שנה. כמה ימים יש ב-70 שנה? תכפיל את זה ב-376, כאילו 30,000 יום, משהו כזה. זה מחולק ל-30,000 חלקים. כל יום דבר יום ביומו. אדם עובד את השם ביום הזה, הוא יעבור את הזמן הזה בשלום. אומר, ואם האדם הזה יום אחד לא עבד את השם, אומר, אותו הדרך הזה שהוא צריך לעבור, מתמלא בכלבים, בעריות, וחושך, והוא לא יכול לעבור. וזה על זה התפלל דוד המלך ואמר, אצילה מהרב נפשי מיד כלב יחידתי. ככה הוא אומר. או שיהיה מפי אריה. ככה אומר שם הרב מרח, אומר, וזה הזוהר הקדוש פה אומר, ואברהם זקן בא בימים, הוא בא עם כל הימים שלו. הדרך שלו הייתה מושלמת. כל הימים שלו היו מושלמים. לא היה לו מצב של חסרון באיזה יום אחד, קצת הלך לנופש, קצת קם מאוחר, היה לו ירידה רוחנית, היה קורונה, לא יודע מה היה לו, כל מיני סיבות. אומר, תמיד עבד את השם. פה, אה? גם ש? בדרכים, כן? מה ראינו? הבן איש חי, אמרתי לכם את הסיפור איתו, שהיה בשבת, כן? כאילו, מה, דרך לא דרך, הם היו... איך אמר פעם הרב דרזי? אין דבר כזה חולשת הדורות, יש חולשת הרצון. אם אדם רוצה לעבוד את השם, בכל מצב הוא בחיר ובחיר, הוא עובד את השם. שאלה עם איזה אישה סמור. מה? מה הפירוש? כל אדם רוצה הרבה דברים, אבל יש לו לידו אחת מרשה, אז הוא לא יכול לעשות כלום. טוב שיש את מי להשאיר? בסדר. אז הם ממשיכים.
אז אומר הזוהר פה, הרב חידה, בניצוצי אורות, יש לו הגאות על הזוהר, נפלאות, ממש נפלאות. אני קורא מזה ניצוצי אורות. ויש פה איזה זוהר, שלוש חלקים אדומים שם בפינה, שם יש את ההגאות האלה. זה משהו משהו ההגאות האלה. הגאות של החידה שנקראים ניצוצי אורות על הספר הזוהר הקדוש. פה הרב חידה עומד על זה ואומר, אותו דבר כתוב אצל דוד המלך, ואמר דוד זקן בא בימים. כמו שהזוהר הקדוש אומר את זה פה על מי? על אברהם אבינו, ככה גם דוד המלך בא בימים עם כל הימים שבו. הוא אומר, על פי זה מובן, מה שכתוב שגדולה בעלי תשובה יותר מצדיקים. הוא אומר, איזה בעל תשובה מדובר? הוא אומר הרב חידה, לא מדובר בבעל תשובה שהוא איבד חלק מהימים שלו, שאז יש לו חסרון, אלא בעל תשובה כמו דוד המלך כביכול. דוד המלך עבד את השם כל ימי חייו, הוא לא החסיר יום אחד בעבודת השם. אז היה יום אחד שהיה לו חסרון עם בת שבע, שתקרא לזה ניסיון, שהוא לא חטא של דוד, לא משנה איזה סוג חטא זה היה, חילול השם, לא משנה איזה סוג חטא. אבל גם את אותו יום הוא ישב למד כל הלילה, הניח תפילין, עבד את השם רגע רגע, אז הוא עשה עבירה אחת, נכון, אבל הוא עבד את השם, הוא בא עם כל הימים שלו. הוא אומר, זה בעל תשובה שגדול יותר מצדיקים. מצד אחד הוא בא עם כל הימים שלו, מצד שני יש לו מעלה של התשובה, אז זה מעלה. אבל אחד בעל תשובה שהוא חיסר את הימים שלו ושרף אותם לאיבוד, הוא אומר, זה לא מדובר בכלל. יפה מאוד, ככה רב חידה פה על הפסוק הזה, ככה בא אומר. טוב. עכשיו, בא אברהם... אברהם אבינו שולח את אליעזר, כן, ללכת ולהביא לו אישה. ואז אומר פה הפסוק, הנה אנוכי ניצב על עין המים, כן, ובנות אשר יצאות לשאוב מים, כן. אומר, ככה אומרים כאן בדרך דרשה, שזה אומר על המעלה של האישה. המעלה של האישה, נשים במאי כזכיין, שהן עוזרות לבעלים ומגדלות הילדים ללמוד תורה. מאנוכי ניצב על עין המים, זה התורה, ובנות אנשי העיר, מה המעלה של האישה? בזה שהן רוצות לשאוב מים, כן? מגדלות ביניהם את לימוד תורה, בזכות זה יש להם את הזכות הזה של הלימוד תורה. טוב, אחר כך באה שרה רבקה, והוא ניגש ואומר לה, תני לי שתביא לשתות, הוא אומר, שתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת נעבדך, כן? ככה היה. עכשיו, מה היה כאן, השאלה פה, מה כל כך הסיפור הזה שהיא תיתן גם לגמלים לשתות? יש בזה שתי פירושים סותרים ושתיהם פירושים אמיתי. הוא אומר הוא בחן אותה לדעת אם היא יודעת את ההלכות. איזה? אחד, מצד אחד יש בבית יוסף, בסוף סימן קוף סמך זין, הוא מביא כל בו. וזה לא רק כל בו, זה מובא בקדמונים, שעשו דבר שבירכת עליו והיה על השולחן, אסור לתת אותו לבהמה חיה ועוף ולגוי. למה? הוא אומר, זה קיבל בירור ניצוצות, וזה התברר, וברכו על זה, אסור לתת את זה להם. אומר הבית יוסף, לא שמענו ולא ראינו מישהו שנוהה מקפיד בזה. אבל בכל זאת, בספר ראשית חוכמה מביא מהאזור הקדוש שלבהמה חיה ועוף טמאים אסור. לתאורים מותר, אבל לטמאים אסור. אם יש לו כלב, אסור לתת לו. אומר, כן? אז הוא רצה לבדוק את זה אם יודעת את ההלכה הזאת. עשה לה מבחן. מה עשה? הוא בירך שהכל שתה קצת מהמים. ואז הוא השאיר חצי. והוא רצה לראות אם היא תיתן לגמל לשתות את החצי השני. כן? בצורה טבעית, היא הייתה צריכה את לגמל בשוקת, לשפוך את השאריות, מה היא תעשה עם זה? אבל היא ידעה את ההלכה הזאת, שפכה את זה לרצפה, לא נתנה את זה לגמל, ולגמל הלכה שעבה אחר. למה? כי ראתה אותו שהוא ברך על המים. ואם ברך, היא ידעה את הכל בו. עשה לה מבחן אם היא יודעת את הכל בו, לא... אה? זה פירוש אחד. למה תפגע בו? פירוש שני, תפגע בו. פירוש שני זה אחרת. אה, מה אתה אומר? דבר. לא, זה פירוש שני, רגע, חכה רגע. מה? איזה שתה מים, היא שפכה את זה בצד. כן, רגע, זה פירוש שני. זה פירוש של האיגרת דקלה. פירוש שני, שכתוב בשולחן ערוך, שאסור לשתיים לשתות מאותו כוס, משום בל תשקצו, וגם משום מחלות, כן? אז לכן, הוא שתה קצת. עכשיו, זה לא נעים, מה היא תעשה עם זה? מה היא תעשה? תשפוך את זה וזה.
לא נעים לידו, יגיד לו כאילו בפרצוף יש לך מחלות, רוצה לשתות ממך? לכן אמרה לו, נשאר מים פה, מה נעשה עם זה? תן לה גמל. אין לך בצורה כזאת, כאילו... בסדר? עוד יש לנו פירוש בזה, אז איך ככה? עכשיו, פי זה מובן גם כן, למה היה קפיצת הדרך לאליעזר? היום יצאתי והיום באתי. למה? הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים לחינם. יצחק חיכה 40 שנה, עוד יומיים. מה קרה? מה צריך עכשיו לקפוץ הדרך? וגם אחרי שהוא מתחתן אפשר לדעת, יש לו ילדים. חיכה 10 שנים. מה ממהרים? לאיפה אתה ממהר? כן? זה מה שמעתי סיפור מעניין. היה חסיד גור אחד, בחור, שלא הלך לו להתחתן. סיפור לפני 40 שנה. כמה שניסה לעשות שידוך הזה, לא הלך לו להתחתן, והוא התבגר, כולם התחתנו והוא נשאר רווק. ואז הוא הגיע לאדמו"ר בית ישראל מגור, כל פעם היה מבקש ממנו ברכה, לא היה מברך אותו. אמר לו, לא עכשיו. מה לא עכשיו? בן אדם רוצה להתחתן? אז הוא שמע שיש את הבבא מאיר באשדוד, עליו השלום, נסע אליו, אמר לו, רוצה להתחתן? אמר לו, מה זה? מיד, השנה הזאת, עד סוף שנה אתה מתחתן. ככה היה. התקיימה הברכה. אז האדמור שלו הבא בית ישראל לא רצה לברך, הלך לה, כמו שאומרים, עקף אותו, הלך לבבא מאיר, ברך אותו, התחתן. אחרי שהתחתן, שנים רבות לא היה לו ילדים. ואז הוא בא לבית ישראל לברך אותו, שיהיה לו ילדים. אמר לו, אני רציתי לחסוך לך את העוגמת נפש הזה. רציתי שתתחתן יותר מאוחר. לא רצית, הלכת שמה. בסדר, התחתנת, אבל עכשיו מחכים. וככה היה, רק כשהוא הגיע לגיל 40 נולד לו ילדים. כן. אז ככה יש מצבים שאדם לא יודע מה קורה אחרי דקה, ממטר לא יודע. ככה זה. אז אם כן, בשביל מה צריך לעשות קפיצת הדרך? אלא הטעם של הקפיצת הדרך היה בשביל שרבקה לא תעבוד קשה. תתאר לך 10 גמלים, הלכו 3 ימים ולא שתו מים. אתה יודע כמה הייתה צריכה לשאוב להם מים עכשיו? וואו, הייתה צריכה לעבוד מסכנה. שעות להשקות 10 גמלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה נס. אומר, לפני כמה דקות הם שתו בכלל, לא צמאים ולא כלום. שפכה להם, לקקו את הלשון והלכו הלאה. לא, בשביל לחסוך טרחה לרבקה, לכן היה את הדבר הזה. כן? עוד פירוש יש בזה, ו... הוא ישלח מלאכו לפניך, זוהר הקדוש כותב פה, שהוא הרי הוא השביע אותו במילה. הוא אומר, הוא לא נרגע אברהם אבינו בזה שהשביע אותו במילה, אמר, ישלח מלאכו, הוא אומר, זה ממלאכו, מלאך הברית אליהו הנביא. הוא שלח לו את אליהו הנביא, שהוא יסדר את הכל, וכל העניינים יסתדרו שם כמו שצריך. אומר, שזה הדבר פלא, מי אומר? כן? הדבר פלא היה מה ש... היא הלכה לשאוף בערב. ממתי הולכים לשאוף בערב? הולכים לשאוף בבוקר, בערב הולכים לשאוף מים? הוא אומר, בכוונה אליהו הנביא עיכב אותה, והתעכבה ולא יצא בזמן, כדי שזה יהיה בדיוק ברגעים שיצחק אבינו יצא להתפלל. יצחק אבינו תיקן תפילת מנחה, והיצא יצחק לסוח בשדה. שדה זה סטרא אחרא, חיצונים. לא נענה אליהו בהר הכרמל עד תפילת המנחה. המעלה של תפילת מנחה היא מעלה גדולה מאוד. לכן יש בה נפילת אפיים, האריז"ל מסביר באריכות את זה, אבל אפילו לא צריך קריאת שמע, זה הסברים למה. איך שיהיה, זה מעלה גדולה. באותו זמן שיצחק מתפלל, באותו זמן הוא הציא את רבקה ועשה את השידוך. לכן עיכב אותה לעת ערב. למה לעת ערב? בשביל מה שיצחק אבינו מתפלל, שזה לאחד את הדברים. כל זה סידר את זה, הנביא, שיהיה הכל מסודר כמו שצריך. כן? עכשיו אומר... מה? לעת ערב, לעת צאת השואבות. ככה כאילו משמע ככה, אבל הזוהר הקדוש אומר שלא בדיוק. משמע שלא. כאילו. טוב, עוד אומר, כאן, עכשיו איך קוראים לו אליעזר הזה, שאלו כהוגן. ככה גם החז"ל אומרים. היו כאלה ששאלו לא כהוגן ונענו. מי אלה? 2 נענו, 1 לא נענה. מי שאל שלא כהוגן ולא נענה? זה היה יפתח. יפתח שאל לא כהוגן, יפתח שאל לא כהוגן שהבת שלו שתצא יקריב אותה קורבן ולא נענה.
אבל מי נענה? אליעזר נענה, שאל לו כהוגן, האישה שתצא, אומרת הגמרא, אולי חיגרת, אולי סומה, מה אתה אומר ככה? בדבר שני, מי? שאול המלך. שאול, מה היה עם שאול? שאול המלך אמר שהוא תת את הקורבן שלו למי ש... כן, דוד המלך, מי שהרוג את גוליית, תן לו את ביתו, מי זה היה? דוד המלך, נתן לו את מיכל בת שאול לאישה. כן, אז אם כן, יש כאלה ששאלו כהוגן, נשאלת השאלה למה באמת זה לא נענה כהוגן נפתח ולמה הם כן נענו כהוגן. אומר הרב עריף, הרב והרבי, הרב פינטו, על עין יעקב, אומר, כלב ושאול הייתה שאלתם בעניין השידוך, בעניין הזיווג של הילדים, וזה ודאי מן השמיים, בת פלוני לפלוני, אין מה לפחד ומה לחשוש, ישיבו כהוגן. אבל יפתח, הוא לא דיבר על עניין זיווגים, הוא אומר, יביא קורבן, מה זה, זה שטויות, תירוץ נפלא ביותר. איפה שם הקדמה אחר? מה הקשר? לא, בת פלוני לפלוני, שם הקדמה אחר זו הדניין, הנה חינמי. בת פלוני, אומרת הגמרא, זיווג ראשון, זיווג שני. אם הוא לא יזכה, יקבל את הפעם הבאה. אבל יש סייעת הדשמיה, זאת אומרת, בת פלוני לפלוני, יש סייעת הדשמיה בעניין השידוך. למה עושים תנאים בחול המועד? מי? תנאים, נכון, אפילו בתשעה באב, לא בכל המועד, תשעה באב. שם מקדם אינו אחר, בסדר, ברחמים. אומרים חזר, בהם, לא עושה, בסדר, אבל יש פה סייעתא דשמיא. ודאי שיש סייעתא דשמיא שיסתדרו דברים. עוד תירוץ יש בזה, כן, כמו שהסטייפלר מספר, שהיה סיפור איתו מדהים. היה שכן אחד שהיה מקלקל תמיד בשידוך לשכנים. כל פעם באים מבררים של השכנים, הוא היה מקלקל. וככה הילדים התבגרו ולא התחתנו. למה? בגלל השכן הרע הזה. באו לסטייפלר, אמרו לו, מה לעשות? זה ככה עובד. הוא אמר להם, אל תדאגו, שהגיע השידוך האמיתי, הם לא ישאלו את השכן. וככה היה, כאילו, זה לא מתאים השידוך הזה בצורה כזאת. כן. עוד אומר, שעוד הסבר יש בזה, אני רואה פה מה אבא כתב בזה. אומר שאליעזר, ושאול עשו תנאי של עם בשר ודם, לא עם הקדוש ברוך הוא. הם עשו תנאי מסחר. אמרו, מי, יש לי בת טובה, מי שיעשה זה יקבל. גם הוא עשה פה תנאים, לא עם הקדוש ברוך הוא. אבל יפתח עושה תנאי עם הקדוש ברוך הוא, אני אביא קורבן. זה לא מתאים. כאן הוא התעסק עם הקדוש ברוך הוא, לא תנאי בשר ודם. תנאי בשר ודם, אתה עושה תנאים, זה הולך. אומר, אני אעשה לעצמי סימן. עושה לעצמו סימן, האם ללכת על הכיוון או לא, זה לא נורא. תעשה סימן, יצליח. אבל כשאתה עושה תנאים, הקדוש ברוך הוא, זה חסרון. כאן היה, נקריב קורבן להשם, זה חסרון. ככה מתרץ הכלי יקר. עוד תירוץ, אומר העיון יעקב, מגלגלים זכות על ידי זכאי. כן? ואם היא תאמר, גם עליך יש אב, אם כן, היא הייתה בת גמילות חסדים. הרי אברהם אבינו, הבית שלה גמילות חסד. כל העניין שלו היה חסד, ולכן גם פה הוא בדק אותה בעניין של חסד, האם היא תארח אורחים, היא תעשה חסד או לא. אומר אותו דבר גם פה, מי שיהיה תשועה על ידו לעם ישראל, מי יהרוג את גוליית, מי יושיע את ישראל, בוודאי זה דבר גדול, מי יזכה לזה, זה זכות, זה בן אדם שעשה את זה, זה זכות גדולה ונפלאה, אז מתאים לו שבאמת מיכל ביתו תהיה לאישה, אבל מה שעשה יפתח זה לא קשור בכלל, כן? אפי זה ממובן, מה שכתוב במדרש ארבעה שאלו, בגמרא כתוב שלוש, במדרש מוסיף עוד אחד, מי זה? עתניאל בן קנז, נכון? אומר נשתקחו 3,000 הלכות, ובא עתניאל בן קנז וחזור בפלפולו, ונתן לו כלב בן יפונת, את אחסה ביתו לאישה, נכון? בסדר? אומר, כי... לכן השמיטו את זה מפה, ככה אומר עין יעקב. עוד הסבר בזה, שמה, שיפתח לא נענה בגלל שהיא הייתה גלגול של כוסבי, בצור. לכן הייתה צריכה תיקון, היה עניין בתיקון הזה, מה לעשות שזה היה ככה. בסדר? טוב. מה זה? מצד אחד כתוב שהוא נענש, יפתח נענש בעלי גלעד, יש לו לשאול את... כן, כן, היה אפשר לעשות התרת נדרים, היה אפשר לעשות כל מיני פתרונות. כן, אבל איך זה מסתדר, זה עכשיו משמיים לא נפלו.
משמיים לא נתנו גם שיעשו אתרת נדרים. היא נפלה בין הכיסאות, כמו שאומרים. הכל משמיים. כמו שאומרים, זה, לפעמים אדם מגיע לרב הלא נכון, כמו שאומרים. לפעמים אתה, יש לך שאלה. הגעת לרב הלא נכון, קיבלת תשובה לא בדיוק שמתאימה לך. כן? גם זה צריך סייעת דשמיא. לא פשוט. כן. עכשיו... מה? שלא תגיע לאיזה רבנים. כן, איך הסבא היה אומר? בדיוק פה פתוח לי הפסוק. גם בתבן, גם מספור רב. ככה היה אומר. אומר לך. יודע לספר סיפורים, נהיה לך רב פתאום. טוב, מה לעשות? ואומר פה, והי כאשר כאילו הגמלים לשתות, והי כך האיש נזם זהב בקע משקלו, שני צמידים על ידיה. קודם כל הוא נתן לה את הכסף, ואחר שאל אותה בת מיד. תוספות במסכת חולין דף צדיקי מאוד נדחק בזה, אומר איך הוא עשה שטות שכזאת. לא רק שהוא שאומר מה זה, עוד הוא קידש אותה עוד לפני שהוא שואל אותה בת מיד. זה דבר פלא. עוד אומר תוספות על כוכך לומר שזה לאו דווקא. עד כדי כך תוספות נדחק. אבל יש פה במערין מבל זה אומר משהו משהו. אומר שצריך לומר, הרי כאן כל העניין של השידוך הזה, הרב בלטניה בתורה אור מעריך שהיה כאן ייחוד של שם ממי ובן שזה גרם למתן תורה. וזה מה שכתוב, בתיאר קדה לשוקת, קדה, ואתם מלא קדה ותעל, הזוהר הקדוש קורא דורש, קדה זה כפדל את ספרי התורה, אי, זה חמישה חומשי תורה. כאן נעשה המשכה גדולה של התורה, וגם לכן נרמס פה כל עניין שמתן תורה. מה? שתי צמידים, אומר רש"י, רמז ישנו לוחות הברית. עשרה זהב משקלם, רמז, עשרת הדיברות. אומר במתן תורה היה נעשה ואחר כך נשמע. לכן הוא קודם עשה מעשה, אחר כך שאל אותה בתמיית. לרמוז למתן תורה, כל זה עניין סודות גדולים שרומז למתן תורה. לא משנה שהוא עשה שטויות, אבל הכל היה מכוון מהשמיים. אבל, אומר הברבנל פה, 10 שינויים שינה אליעזר בסיפור שלו כשהוא מספר את זה למשפחה. 10 שינויים הוא סופר, משהו משהו. אחד מהשינויים זה זה. לך תספר להם שהוא עשה את השטות הזאת, שהוא קודם כל נתן לה את הכסף, ואחר כך שואל את הבת מיד. אתה אומר, מה זה? אתה בן אדם כזה, זה, איזה שטויות אתה עושה? להם הוא סיפר אחרת. הוא אומר, שאלתי את הבת מיד, אחר כך נתתי לה. 10 שינויים שינה. גם עוד דבר אומר שינה. אומר... אוקיי, בסדר. אוקיי, בסדר. אני רואה שאתה כמו, בסדר. זה לא, זה עסקאות של חיים, זה לא פשוט. לא עושים ככה דברים, כן. והעוד דבר אומר ששינה, אומר, ישלח מלאכו לפניך. הכל היה מסודר. אליהו הנביא סידר לו את הכל על מגש של כסף, הוא לא חיפש כלום, היא יצאה לפניו, הכל רץ כמו שצריך. כשהוא סיפר את זה למשפחה, הוא לא אמר להם את זה. הוא אומר, ישלח מלאכו איתך, לא לפניך. אומר אברבנה, למה? אם הוא היה אומר להם ככה, שזה הכל מסודר והכל זה, הרי מה הוא מבקש מהם עכשיו? רשות, תאשרו לי שתיתנו אותו. אומר, אתה אומר, הכל מסודר, מה אתה צריך את הרשות שלנו? תחיה עם הסידורים שלך, כמו שאומרים, תסתדר לבד. לכן הוא לא אמר להם מלאכו לפניך. אמר, מלאכו איתך, יש לי סייעתא דשמיא, אבל לא שהכל מסודר. לכן, כדי שיאשרו לו את הדבר הזה. היום זה היורצייט של הרב הגדול, אחיו של אדמו"ר מבעלז, הרב מבולגריה. היה רבי מרדכי קראו לו. היה יהודי מיוחד. יש לו פירוש מאוד מאוד יפה על הפסוק פה. שרבקה ראתה את יצחק, ותישא רבקה את עיניה, ותרא את יצחק, ותיפול מעל הגמל. היא לא ידעה מזה. היא נפלה. ילדה קטנה, בגיל 3, מעל גמל ליפול. כמו שאומרים, יצא בשלום. אבל, ואז היא שואלת את העבד, ותאמר אל העבד, מי האיש על הזה ההולך בשדה לקראתנו? אחר כך שואלת מי זה. ויאמר העבד, הוא אדוני. ותיקח הצעיף ותתכס, כן? מכאן היא לקחה והתכסתה, נכון? עכשיו, לפני זה לא, כי זה לא ידע שזה יצחק, לכן היא לא עשתה את זה. אז מה זה השאלה מי האיש על הזה? רש"י מביא לנו את חז"ל, ראתה אותו הדור ותמה מפניו. מה זה הדבר הזה? אומר פירוש נפלא. יצחק אבינו היה פחד יצחק. מי שהיה רואה אותו היה מפחד. הוא היה גורם לפחד. וזה מה שכתוב גם כן, אם בפרשה הבאה,
שכל מקום שיצחק היה גר עם פלשתים, כל מקום שהוא גר הוא היה גורם ליראה גדולה, פחד יצחק. היה פחד גדול איתו. ולכן, כשהיא ראתה אותו, בלי לדעת מי זה ומה זה, היא פחדה. נפל עליה פחד ונפלה מהגמל. נכון? בלי קשר, הוא לדעת מי זה. עכשיו, היה לה קשה, היא ראתה אותו אדור. מה הפירוש? כמו שנראה בפרשה הבאה, אברהם הולד את יצחק. היה קלסטר פניו של יצחק דומה לאברהם. הפנים שלו היה פנים של חסד. אבל הוא עצמו היה קו הגבורה. בזה היא לא הבינה מה קורה פה. וזה מה שהיא אומרת. ראתה אותו הדור. ראתה אותו בפנים של חסד. היא אמרה, רגע, מה קורה פה? הוא הבן אדם הזה, מי האיש על הזה? הוא מצד אחד קו הגבורה, מצד שני מפחיד, כמו שאומרים, מצד שני יש לו פנים של חסד. אז איך זה עובד? הוא אמר לה, עבד הוא אדוני. הפנים שלו זה הפנים של אדוני. אברהם הוליד את יצחק, הוא דומה לאבא שלו. אבל באמת הוא בקו הגבורה, הוא לא בקו החסד. כן? פירוש נפלא. באמת, זה גרם ליצחק, לרבקה, ככה מובא בספרים, שהיא פחדה מבעלה כל החיים. היא הייתה אישה כנועה. אף אישה לא היה כמוה. אתה רואה, שרה, אולי פעם ב-90 שנה, אבל לא משנה, אומרת לו, חמסי עליך. וגם רחל, אתה רואה פה שמה גם, אומרת לו ליעקב. כן, כאילו, קצת אישה צריכה לריב עם בעלה, כמו שלא ישעמם, קצת. רבקה לא הייתה כנועה לגמרי. הנה אברהם יצחק רוצה לברך את עשיו, מעשה חמור ביותר, ורבקה יודעת שזה לא האמת, ואסור לעשות את המעשה הנוראי הזה. שתבוא, תדבר עם בעלה, ותגיד לו, אני מתנגדת, ואני תסביר לו עניין. לא יודע מה, תדברי משהו. לא. לא מסוגלת לדבר. היא הייתה אישה כנועה במאת האחוזים. למה? בגלל הראייה הזאת, והטרף וטיפול, היא נפל עליה אימה בפחד לכל החיים. הייתה אישה כנועה, אבל עד הסוף. אבל מה? זה לא משתלם לך להתחתן עם אישה כזאת. למה? היא לא תבוא לתגיד לך מילה, אבל היא תתחמן אותך אחורי הגב. היא לא מסוגלת להתווכח נגדך, אבל היא סדרה אותו. מה עשתה לו? היא קרא ליעקב, וזה הפכה את הסדר, עשתה מה שהיא רוצה, כמו שאומרים. היא עשתה מה שהיא רוצה אחרי הגב. זאת אומרת, יש בזה גם מעלה, שאישה מתווכחת איתך, זה מעלה, רוצה ממך רשות, רוצה ממך משהו. אם לא, היא תעשה לך אחרי הגב, לא תרוויח כלום. והנניה מלאק השם אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. פרחי בעליהם תואנצו שמען לחפץ אמן, צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. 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 אמן.